ودي على مروح شوكولاد على لحم وبلد. اوكي מוכנה? כן. מוכנה לספור לי? 3, רגע. 4 ו... 1, 2, 3, כל הצלחת הזו הבאת? 4, 5, 6, 7, 8, 9. יורדי! טוב, בול 10 שניות! בוא נעשה כשאני אספר את זה בול או בול או בול או ש... אוקיי. לחם ראשון. ים ים. אוקיי, לא עכשיו אבל. אוקיי. תורי. לחם שני של לחנה. 10 שניות לי, כמובן שאני אנצח. או שלא, כי הלחם שלה יותר קטן. רוצה לו שנכן עוד לחם? כאילו שיהיה באותו אוקיי. אוקיי, אני אבוא איתכם, אני אביא אותם. אוקיי, אז אנחנו עכשיו נכין את הלחם. אוקיי, לכי תביאי את הלחם. זה המקרר. כואבת לי ממש הבואים. אבל זה לא אותו גודל? לא, זה לא אותו גודל. זה סבבה? טוב, נראה לי שזה בסדר, תראו. יאללה, תכניסי. אנחנו סתם רוקדות בלי לדעת מה אנחנו עושות. וואי, תקשיבו, כואבת לי ממש הבוין. גם לי. אני בקושי מחזיקה את המצלמה. זה חם! תביאי את הצלחת. אני אביא. אוקיי. זה רך כמו טוסיק של תינוק. אוקיי, תביאי. זה חם! אוקיי, מוכנים? 3, 4 ו... וואי, זה קשה לקחת. וואי, זה קצת חם. אבל אתה סופרת בקול. 10! איך? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. סתם, 20. 2, 3. טוב, הבנו, את מנצחת. 5. זהו. אוקיי, 25 שניות. כמובן שאני מנצחת על כלל. ניצחתי בשני האתגרים. גם ברגיל לא מורחת אוקיי, חייבת. עכשיו אני חייבת להוריד את זה, אבל זה כואב למות. זה מרגיש כמו ששווה. למה זה כזה כואב? אומייגאד. היה. זה ממש כואב, אתם לא מבינים. אומייגאד, זה כואב. ראשון. יבוא של הלב, תציל אותי. וואי, זה הכי כואב פה. וואו! ניצחתי גם באתגר הזה. סתם. וואו, אתם לא מבינים, אני מרגישה כאילו יוצאים לי עכשיו 8,000 קליקים מהבוין, זה כזה כואב. נכון. אוקיי, אז אני המנצחת הגדולה, ואני... יש לי 5 אצבעות. לתת בום בראש שליכן. אוקיי. 3, 4, ו... קרה הקולה. לפחות זה לא היה מלא עד הסוף. עמד לי שם אחרי הפרצוף. עכשיו לכן תאכל את הלחמים כמו ילדה גדולה. עם 4 אצבעות הפעם. אני לא אשתמש באצבע החמישית. למה? כי אני רוצה... אוקיי, אני אקרב לכם את זה. סרט אימה. אוקיי, 3, 4 ו... אוקיי, זה היה הפינגרס צ'אלנג'. אני מאי, זאת ליחן. נו בלייק, נו בסם. נו בלייק.
לייק, תנו וסאבסקרייב, תנו באצבעות. ואני אראה אתכם בפעם הבאה, אל תשכחו להגיב למטה. ולגבי השאלות ותשובות, תכתבו לי עוד שאלות, אין לי מספיק. אני אענה לכם. ביי ביי. מואה. וושה. בום. ביי ביי. וושה.